התורה הקדושה אומרת לנו שאם בית הדין הוציא להורג בן אדם על כך שהוא בלשון סגי נאור בירך את השם אותו אדם שבירך את השם כלומר אמר קללה כלפי שמעיה לפי התנאים ההלכתיים אותו אדם שבית הדין סוקלים אותו אחרי שסוקלים אותו צריכים לתלות את נבלתו על העץ. וואי, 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 וואי. והתורה אומרת, לא תלין נבלתו על העץ. תולים אותו וחייבים להוריד אותו משם לפני השקיעה. מה קרה? כי קללת אלוהים תלוי. מה הרעיון קללת אלוהים תלוי? מה, מה הפירוש? יש כמה פירושים בחז"ל. הפירושים אומר שאם אנשים רואים אדם תלוי, ישאלו, מה הוא עשה? למה תלו אותו? מצד אחד זה יכול להרתיע. הנה, אדם הזה חטא בחטא כזה, תראה, תלו אותו על העץ. לא רק שסקלו אותו, גם תלו אותו. מצד שני, יותר מדי פרסום יכול ליצור זילות כלפי העבירה. זילות מלשון זול. הנה, גם הוא חטא. זה בסדר. הנה, גם זה עשה כך וכך. זה גם צד שלילי, לדבר על כך שהעבירה נעשית על ידי כמה וכמה אנשים, יוצר הרגשה של זילות, כי קהילת אלוהים תלוי. מה? בן אדם היה מוכן לברך את השם בלשון סגי נאור? אוי ואבוי, אז הנה, יש תקדים. מצד אחד, נסכם, שני צדדים. מצד אחד, לפרסם את מי שעשה עבירה, נו נו נו, תראו מה מגיע לו. מצד שני, לא להעריך בזה, כי להעריך בזה ולהרחיב בזה, זה להגיד, הנה, יש גושפנקה, גם זה עשה, גם זה עשה. אתם יודעים, כשאומרים לילד, למה עשית את זה, מה הוא אומר? מה אתה רוצה? לא רק אני עשיתי. <laughs> אז יש פה שתי בחינות, גם להרתיע וגם לא ליצור זילות כלפי העבירה. שלום, שלום.